ברוכים הבאים, מה שלומכם? אנחנו באנו ללמד כל פעם סוגיה אחרת, שהיא סוגיה קריטית בנושא של פסיכותרפיה יהודית. כאילו, מה פסיכותרפיה יהודית בא לחדש, ואני חושב שזה נכון לכל תחום אחר. כל תחום של חול שחם פה, לי או כן מתרגש, או פשוט חם פה. אפשר להניק לא, אני מזיע, אבל... Uh, יש, יש uh, אני חושב שזה נכון בכל תחום, כל תחום, אני חושב שזה נכון תחום היופי, תחום המדע, תחום, וואו, השתבש, אולי. כל, כל דבר שאנחנו נראה ב, בראייה יותר יהודית, יותר עמוקה, יותר רוחנית, אנחנו נמצא את התחום uh, בהימצאותו. <laughs> זאת אומרת, זה, זה לא... ואני בא להוכיח את זה בנושא של תחום בריאות הנפש, אבל זה נכון לגבי רפואה, לגבי כל דבר. למשל, יש לנו הסתכלות שאפשר שפחות נבזבז את הזמן אצל הפסיכולוגים לדבר על ההורים שלנו. ובעיקר החיבור ביניהם, שזה חידוש מאוד מאוד גדול, כי בסוף אנחנו עלולים לבזבז שנים רבות לכעוס על ההורים שלנו, וזה לא, וזה לא כל כך חכם. כי ההורים שלנו ניסו, מה שנקרא, השתדלו, ידעו או לא ידעו, אמא הייתה uh, overwhelming, uh, מאוד uh, משתלטת, ואבא היה כזה מחוק כזה, או אבא היה אדם כזה כוחני, כזה כועס, כזה כזה זה, וההורים לא תמיד היו בלמידות טובות וכל מיני כאלה, אבל אז מה? אז הם השתדלו. אז יש איזה שלב שהמטופל צריך לדבר על ההורים שלו, זה מאוד חשוב להוציא, להגיד, פגישה ראשונה. אבל בסוף זה לא הנושא של הטיפול. הנושא של הטיפול זה איך אנחנו עוזרים למטופל לשאוב מהנשמה, הנשמה היא טהורה, מקום אם, מקום אב וחיבור ביניהם. לכן קראנו היום השיעור לחבר בין ההורים. לחבר בין ההורים. איך אני, אני, מוישה, שבאתי מההורים האלה שרבו כל היום ולא הסתדרו, לא תקשרו בכלל. ומגיל 60 כבר ישנו בחדרים נפחדים בכלל. והם נשארו ביחד בשביל הנוחות הכלכלית. איך אני עושה עכשיו בנפש שלי? כי יש לי מצד אחד מקום שנקרא מוח אם. זה נקרא מוח הבינה. ובמדע גם יש חוקרים מאוד מאוד היום ידועים. פעם אני אביא לכם ממש מחקרים מאוד מאוד יפים של פסיכטרים בכל העולם, פסיכולוגים חוקרים מדע מוח, שמוח שמאל הוא עוסק ב... אנליזה, בחשיבה אנליטית, חשיבה הגיונית. זה טוב מאוד שיש לנו מקום כזה, זה נקרא מקום אם. בינה יתרה נתן לאישה, כידוע, שמאל. שמאל וקדימה. כידוע, כ, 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 כידוע שהאישה היא בעלת בינה יתרה, כן? למשל, בנות שש בבני שש זה שתי עמים שונים. אין, אין בכלל, זה לא, לא ברור אם, אם הם אותו עם. כי בנות שש מאוד יודעות הרבה דברים, מדברות מצוין, יודעות לסדר שולחן כשהסכין והמזלג והצלחת והכוס, הם בדיוק במקום המתאים, ובני שש, אם בכלל אוכלים שולחן, בערך כלל הם לא אוכלים שולחן, נגיד שהם אוכלים שולחן, הם זוכקים כל מיני דברים על השולחן שם, מדמיינים בדמיונם שזה לערוך שולחן. זה בערך הממוצע. גם בגיל ההתבגרות, אותו דבר. למשל, הפחת קשה וריכוז אצל הבנים זה בדרך כלל ADHD, הם היפראקטיביים. אצל הבנות רובם זה ADD, הן מרחפות, אבל חכפניות. אבל, אבל בעצם המודל הוא שונה. יש מודל הרבה יותר בינתי, כן? בניין. ויש מקום בנפש המוח ימין ואחורה, מקום הרבה יותר דמיוני, זה נקרא מקום אבא. האיש הוא בא מטיפה זכוכה, הוא בא ממקום של אנרגיות, פנטזיות, דמיונות, וכל העבודה של האיש זה להתגבר. האישה לא צריכה להתנשא, היא אישה הכי רצונו, היא באה במקום של שלמות. אמא הצדיקה והאבא הוא החוזר בתשובה. האמא היא הצדיקה והאבא הוא החוזר בתשובה. היא באה במקום מאוד שלם, והעבודה שלה זה להמתיק את הדינים שלה. את הדינים של המחשבות, את הדינים של הרגשות, גם יש פה גם רגשות, ושל גם הרצונות, השורש של כל זה בכתר למעלה, זה נקרא רצון. אני באתי כאישה להמתיק את הדינים של הרצונות שלי לרצות את מה שיש, להיות פחות פרפיקציוניסטית, פחות הוא הכל או לא כלום, להיות פחות ביקורתית ופחות רגשנית. עוד מעט, כי אני, אני הולך להגיד כל כך הרבה דברים שבטח ש... בסדר? נ, ניתן זה. צד ימין ואחורה זה הצד הגברי, המתגבר. עוד שוב, הזכה נראה זכה מלשון זכר, הוא צריך לזכור. היא לא צריכה לזכור, צריכה לשכוח, זה נקרא אישה, ללשון נשייה. נשייה היא צריכה לשכוח, צריכה להמתיק. צריכה קצת להעלים עין, כשיש כתם על המפה, לשים איזה אגרטל על הכתם. הוא צריך להפך, הוא צריך להתגבר, לעבור מעולם של דמיונות, פנטזיות, כמו הזרעים שלו, ככה הוא נראה בדיוק. מקום של התגברות כוח הציורי, ראייה פנימית. הנפילות של הגברים זה בעיניים. הנפילות של הנשים זה בפה, כן? העיניים, לא תתורו חלו אבכם וחניכם, לכוון את העיניים פנימה. זאת אומרת, מלא ביראת שמיים, בראייה שמימית, כי מי השמיים על הארץ. המסוגלות לראות בתוך הממד הארצי את הממד השמימי. כן. כבר לא... בינה. או, יפה מאוד. אז למה אישה לא לומדת תורה? הרי היא הייתה הכי מיועדת ללמוד תורה. אלא היא דוחפת את בעלה לבית המדרש בביתות כי אם הוא לא לומד תורה, אין לה בכלל, היא לא יודעת מה היא תעשה עם ההוא. כי בעצם הוא זקוק, היא זקוקה לבעל שיביא מוכין הביתה. אתה רואה? שיביא מוחין דקדושה. כי המוח ימין מקדש את המוח, אה, אה, מוח שמאל, את המוח שמאל. מוח ימין מקדש את המוח, yeah, מאיר לו פנים על ידי תורה, על ידי קדושה. ואז המוח שמאל שהוא מקום של טהרה. נהיה מקום טהור, מקום חיובי, חשיבה... מאיפה אני אקבל את החשיבה החיובית שלי? מאיפה אני אמתיק את הדינים שלי? מהתורה של בעלי, מהארת פנים שלו, מהרחמים שלו. שהוא בא הביתה ואומר, אה, אשתי אהובה, מה שלומך? זה טוב לראות אותך. יש הארת פנים שאיפה הוא קיבל את זה, הוא קיבל את זה מהתורה. אם היית לומד את התורה, לא היה נשאר לנו שום דבר. הכל, כל השפע אליה. אז אמרתי, שכל, רגש, רצון. זה בינה. אלפיים שנות גלות אמרו לנו, מוח שליט על הלב. כי לא היה לנו כוח עמידה, היינו מסולקים חצי מהאישות שלנו, הרבה יותר מחצי מהאישות שלנו. אבל לפחות חצי מהאישות שלנו, היינו רק בינה. אז באמת, האיש היה צריך להיות שכל, והאישה רגש, ואז זה כמו, אז תחשוב באישות של האדם. עכשיו, השכל שלי שולט על הרגשות שלי. אז זו אישות מאוד קטנה, כי בעצם... אני לא אדם עם מעוף רוחני, אדם עם תפילות, עם חלומות, עם, עם uh, התפשטות של, של, של האישיות בכל הכיוונים, לחבק את העצים, לזרע, ל, לחיות. אין. אני צריך בגלות שהשכל ישליט על הלב. וכשהלב מתחיל להתרגש, ש, מתחיל, ש, זה, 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 זה המודל. זה, המודל ה, ה, זה, זה מודל של הישרדות של אדם שלא מת, אבל, אבל אפשר להגיד שהוא חי. אבל זה מה שהיה לנו אלפיים שנה. אז מה אמרו? אמרו, זה האיש, הוא השכל, והאישה היא הרגש. היום אנחנו רואים שזה לא נכון. אנחנו רואים ששוב, תסתכלו באקדמיה, אתם תראו שהשכל הנשי הוא הרבה יותר בינתי, הוא הרבה יותר חוטא, חוקר, יודע, מבין, רק שזה לא טוב לה. זה לא טוב לה, זאת אומרת, היא רוצה להמתיק את הדינים, היא לא מעוניינת להישאר, לש... כן? אפשר שאישה תלמד תורה כמובן, אבל אישה שלומדת גמרא כל היום, היא... היא מרגישה שהיא לא, היא לא פיתחה את הצד הנשי מספיק אולי, היא לא... היא לא המתיקה מספיק את הדינים שלה. היא נשארה מדי במקום הזה. הוא רוצה להתגבר, לקחת את המוח ולהתגבר, להכניס בתוך עצמו מוחין של תורה, כן? כדי להביא משהו לעולם. אז בואו, עוד לא שמענו הרב קוק מה הוא אומר, זה רק אני אמרתי, אבל... באופן טבעי, רוצה ללמוד גמרא, זה טבעי, היא רוצה כי זה טבעי לה. זה הרבה יותר טבעי לה. ולכן כשהוא בא אברך, מהזה שלו, הוא אומר, למדתי ככה, ומתי ככה, היא מסתכלת, היא אומרת... טוב, זה הייתי יכול להגיד, זה, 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 היא, היא הרבה יותר פיקחית, הרבה יותר, הרבה יותר, ו, והוא, בלימוד תורה שלו, הוא, עוד פעם, במקום שחוזר בתשובה, מדעיין צדיק גמור, הוא עוקף אותה, אבל זה, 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 זה עבודה, זה לא עניין של עוקף, זה עניין של מאיר, מאיר לה יותר, ממתיק אותה יותר. כן, נכון, נכון. נכון, יש הרבה נשים שהולכות למקום הניתוחי, כי זה מתאים להן, אבל זה הרבה, הרבה אתה, כשאתה בודק מה איזה מקצוע ל, ל, לבחור, אז אתה מנסה לבחור מקצוע שפותח את האישות שלך. אתה לא רוצה, אם אתה אדם נגיד מאוד טכני ומאוד זה ומאוד זה, אתה לא רוצה ללמוד טכנולוגיה, למה? כי אתה רוצה לפתוח, לך תלמד משהו שקצת פותח את האישיות שלך. כי אותו דבר מבחינה מגדרי, זאת işte, אומרת, אתה באת עם איזו נטייה מסוימת. אתה לא רוצה... ש... אחד, הוא, הוא נולד גבר, אז הוא כולו מדומיין, אז הוא אני רוצה לחיות בדמיונות. איזה כיף, דמיונות. אני רוצה לדמיין. כל היום לשבת, זה מה שאתה רוצה, אז כשתהיה גדול, אני רוצה לדמיין. לסגור עיניים. לא. באת לעולם לעבוד על הגבריות שלך, לפתח אותה. להתגבר, לזכור מלשון זכר, لل... לעבוד על, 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 על הראייה הפנימית. הכוונת העיניים פנימה, לבוא על בניין הזה. כל זה כדי לתקן את האימא ואת האבא שלא קיבלתי ואת החיבור ביניהם. את החיבור ביניהם. אומר הרב קוק כשהוא מדבר בשמונה קבצים, א', ס', ו'. הוא מדבר על העילוי עולם הדימויים. איך אנחנו מעלים, לעזאזל, את הכוח המדמה הזה? מה זה להעלות כוח המדמה? הרי אמרנו שזה כל הקטע הזה. אצלנו לומדים בבית ספר שלוש שנים, איך מעלים כוח המדמה, כי זו אומנות מאוד מורכבת. משהו מאוד מורכב, באמת מאוד מורכב. קשה לתפוס, הרבה יותר קל להבין דברים של שכל ומדמה בכלל. מה זה מדמה? מה זה כוח המדמה? מה זה כוח הציורי הזה? אבל ככה הוא אומר, יש קודם כל הסבר פה מאוד מאוד יפה. צריך בכל יום לטהר את כוח המדמה ולעל אותו. באמת כוח מדמה זה נתון. שצריך לאבד אותו, זה כמו חומר גלם כזה, שצריך לאבד אותו. לטהר, זה חומר ראשוני, כזה שצריך לעבוד איתו. אפשר להתכחש מהמדמה. יש לך כוח מדמה, יש לך כוח ציורי. ילד קטן מפנטז את השד של אמא, ופנטז את החיור שלו, מפנט... הוא חי בזה דמיון כזה. זה נתון. מה אתה עושה עם הכוח הציורי? אז אפשר שחזק שהוא בגן והוא מתחיל לצייר את אבא ואימא מבפנים, אז הוא יכול להיות בגן בגיל שלוש בלי צורך בכל הזמן להיות בפוצי מוצי איתם. הוא יכול להיפרד מהם, הוא יכול לצייר את ההורים. או, זה שכלול מופלא של כוח המדמא. שחר הזה, כשהוא מתחיל להיפגש בשידוכים, אז הוא לומד להסתכל על השני בצורה פנימית יותר, לראות את השני לא במראה החיצוני, שזה לא, לא מעניין אף אחד, אלא רק התכונות הפנימיות, מה, איך האדם נראה מבין בפנים, זה נפש, זה סוג של נפש, זה, של, של, כן? זה, זה כוח מדמה, כוח ציורי, אדם מתפלל, כוח מדמה. מדמה זה, זה גם קשור לאדמה, חיבור לגוף מבפנים, הדימוי, פיתוח של הדימוי עצמי של הילד, איך הוא רואה את עצמו בעיני עצמו. כוח מדמה. היכולת להיות דומה בדומה, מה שאני ללאת אמפתי, להרגיש את מה ששני מרגיש. לוקחים את הילדים למשימות של גמילות חסדים, לבקר חולים. כל הילדים באו, נלך לבקר חולים, בית חולים, ועם גיטרצ'יק שמנגנים. מה עושים? מפתחים אצלם את סלמת הכוח המדמה. כי פתאום הם מתחילים להזדהות עם האחר. אדם ששוחד בבית חולים, מאוד חשוב, אבל אומר הרב קוק, איך עושים את זה? למטרה זו אנו צריכים להתפלל, מה זה תפילה? תפילה, פירוש הדבר, אומר הרב קוק בשמונה קבצים א', סמר, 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 סמ"ר ו', להתפלל, פירוש הדבר, לטהר ולהעלות את כוח המדמה. בעיקר תפילת שמונה עשרה. תפילת שמונה עשרה שייכת לעולם האצילות. מה אני כשאני עושה את מתפלל שמונה עשרה? אני נמצא אצלו. אני לוקח את כוח הציורי שלי, וההלכה אומרת שאדם צריך לצייר את, ה... את בית המקדש, את הדביר, את השוויתי ה... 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 השם נגדי תמיד, הוויה השם הוויה, ציורים, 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 ציורים. בעצם מה אתה עושה כשאתה מתפלל? אתה מחזק, מעלה ומטהר את הכוח הציורי שלך. אתה מתמלא בציורים אלוקיים פנימיים. מה אתה מתקן? מוח אבא שלא קיבלת. כי אבא שלך היה אדם מאוד עסוק, מאוד לא נוכח, מאוד לא, הוא בעצמו בן לדור שני לשואה, הוא בעצמו לא קיבל אבא. אז אין דבר, אתה על ידי זיכוך הכוח המדמה שלך, אתה הולך עכשיו לפתח מקום שנקרא מקום אבא. אין לשער את הזועמה ההולכת ומתרבה בנפש הפרט ובנפש האומה בכללה. אם אדם לא מתפלל, אם אדם לא משחרר, את הכוח הציורי, מכל מיני ציורים שקריים שקיבלנו, חטפנו אלפיים שנות גלות, אז הוא לא מתמלא בציורים מחודשים, טהורים, יפים, גדולים, אז הוא בעצם עלול להיות אדם שמלא מלא בזוהמה, כן? זה גם ברמת הכלל. ובנפש האנושיות בכלל, כן? נגשו עכשיו ביתכם. אז רואים התנגשו, זה מה זה? איזה, איזה אלים זה? להתנגש בנשיא, ב... ב, ב... תחשבו מה זה, זה כאילו, אז אדם רואה טלוויזיה, רואה מסכים, רואה זה, כל הזמן הוא מלא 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 בציורים, כן? שיש ציורים מופלאים של מלא בתים של עזתים שמתפוצצים, מלא אנשים ששמע, שהחמאסניקים שמתו. איזה, איזה ציורים מופלאים של גאולה, כן? זה מופלא. אתה רואה, יש אלפי, אלפי, עשרות אלפי מחבלים פחות בעולם. איזה, איזה ציור מופלא של משהו... אבל הציור הגלותי אומר, אה, מלחמה, זו שתהיה מלחמה, זו שיהיה שלום, נכון? זה, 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 זה הפוך על הפוך. כאילו, למדנו דברים, זה אותו דבר בזוגיות, למשל. זוגיות צריכה להיות הכל בכאילו כזה יפה, כזה, וכל הזמן יפים, וכל הזמן זה. יום אחר חתונה, הוא מוצא את עצמו נופל, נופל, כי הוא התרגל לציורים שקריים, ואז הוא לא מוצא את עצמו בציורים של המציאות. זאת אומרת, לא, זה נקרא דמיונות, וזה נקרא מדמה, מדמה. תמיד קשור למציאות, פנימה. ואין לשער את הזוהמה הולכת ומתרבה בנפש הפרט ובנפש האומה בכללה, נפש האנושיות, בנפש החיה הכללית של החיים עמנו, ועם הנפש הכללית של ההוויה. כן? על ידי החידלון, מתאר תמיד את כוח המדמה. מה זה החידלון? מתי אנחנו מתארים גם כוח המדמה? בחידלון. שאנחנו קצת מאפשרים צום. כן? צום. Uh, היום עושים צום מים, רק מים, אתה שותה רק מים. היום אתה עושה תענית, אתה עושה ניקוי פנימי, ניקוי. אתה מתנקה גם מהציורים הפנימיים, חידלון, תאפשר, חידלון, תאפשר, אתה מתנקה. אתה רואה כלום, כלום. אתה לא פותח מסך, שבוע, שבוע, אין מסך, אין מסך. ואז אתה לאט-לאט אתה מאפשר סוף-סוף שהציורים האחרים מופיעים באישות שלך. נקרא שאתה מאפשר מקום אבא. כן? לא הופיע. כנגד כן, הציורים המעוותים, זה נקרא תרבות מואב. תרבות מואב זה תרבות הדמיונות, כמו אב, כמו אבא. יש תרבות כזה שאנחנו צריכים להיאבק נגדה, שנקראת מואב. עוד מעט נראה עכשיו, בלק מלך מואב. אז זה, זה, זה תרבות שאנחנו צריכים לסכל לס, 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 אותה. לא להיות כלום בתוך התרבות הזאת של, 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 של מסך, אלא להשתחרר מהם. אז הניקוי הזה... הוא דבר מאוד מאוד גדול בדור הזה. כוח זה עשוי להיות מקבל טומאה. כן, מה הבעיה של הדמיון? הבעיה של הדמיון, שהוא מקום ש... שאפשר בקלות לרדת הכי הכי נמוך, בפנטזיות הכי נמוכות. יש לנו חטופים היום בעזה, יש לנו הרבה הרבה נערים ונערות שהם חטופים של הרשתות החברתיות. נמצאים בתוך החידלון של הרשתות. במקום של שיימינג, מקום של, של התעללות, מקום של, של דברים מאוד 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 קשים. עכשיו בחופש הזה יש הרבה הרבה נערים ונערות סגורים בתוך החדר שלהם החשוך, ערים בלילה, ישנים ביום, והם מבלים שעות בתוך עולם מאוד טמא של הדמיון. אז המקום הזה יכול להיות מאוד טמא לרדת לתכלית השפלות, כן? זה הנחש ממש הקדמוני. אבל נחשגים את חי המשיח, ולא נשתדל להעלות אותו בתדירות ולהעלות אותו במקום הכי הכי גבוה. זה גם מקום של נבואה, זה אותו שחיר, זה מעלית. זה עולה הכי גבוה, יורד הכי נמוך. זה נקרא אבא. אפשר שאבא יהיה הדמות הכי משמעותית במשפחה, הכי מאיר פנים, הכי מופיע את האור האלוקי בבית הזה, וכל, רק חלקיקי אוויר, כול, כולם יודעים, אתה נכנס פה הרבה, יש פה אבא. יש פה כוח אבא, נגיד אם חד יש לה גם מוח אבא, כן? יש כוח אבא, או חס ושלום להפך. יש בתים היום שכל חדר יש מסך. יש בסלון טלוויזיה, קולנוע, <laughs> ולכל ילד מגיל שנתיים, אתה רואה בתל אביב, ילדים מתהלכים עם המסך, עם האוזניות, הם ברחוב. כן, הם עדיין לא יודעים ל ללכת, אז אוי ואבוי. אז זה הפוך, זה ניתוק. אז אתם רואים, כוח המדמה הוא מסוגל להיות הכי גבוה למקום של חיוורטה, של ייחודים מילאים, של שיביתי אשם, של דבקות, של כתר, יכול להיות במקום הכי נמוך. מדמה לדמיון. דמיון זה בא מבחוץ, דמיון זה יצר הרע, דמיון זה מפזר את האדם. דמיון זה, זה כוח של סטרא אחא, מדמז זה היצר הטוב, זה בא מבפנים, זה מאחד את האדם לעצמו, זה הקודש הקודשים שבאישיות שלנו. זה אותו שריר ציורי, של מה עושים עם הציורים שלנו. האם אנחנו אה, מתמלאים, למשל פוזות, כשאתה מחנך ילד, אתה רואה שהוא מאוד מושפע מפוזות. הוא למד שקוקה קולה זה טעם בחיים. עכשיו לך תסיר את הקוקה קולה משולחן שבת, זה קשה. למה? כי הציור שלו, ציור דמיוני, שאם אני לא שותה קולה, חילול שבת. אז זה נקרא דמיון, ברור. יש מישהו שחשב שזה מדמה? ו... ולעומת זאת, אתה שותה מים בשבת, אז אתה מתחבר יותר לשבת, יש יותר עונג בסוף. כי זה יותר פנימי, אתה מתחבר יותר לשבת. כדוגמה, זה דוגמה. כל מה שאתה מרבה ב... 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 בפוזה חיצונית, נגיד בלבושים, אחד בלבוש, ככה, עוזה כזה, וכל מיני, ובושם, ו... ו, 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 ו זה מעורר את החושים הלא טובים. עולם החושים, זה קשור למדמה, החושים יכולים להביא אותנו למקומות הכי נמוכים, או הכי גבוהים. כן, חושים זה מה שהנביא משתמש כדי להתנבא, לזכך את החושים שלו. אבל אפשר שהחושים... זה מקור לחס ושלום, לדברים הכי, הכי נוראים, כן? לעורר את הדמיונות. איך? המקרא אמרת? כן. אה, כן, אז תלוי. אפשר ללמד מקרא בצורה מאוד שכלית, אבל בסוף, כל הלימוד תורה בכלל, הוא בא כדי לעורר את כוח הציורי שלנו, לזכח אותו, לקדש אותו, לרומם אותו. איזה ציורים, ילדים, תזכור עיניים, דיברנו על אברהם אבינו, כולכם להיכנס עכשיו לאוהל של אברהם אבינו. דקה, נעשה דקה, דמיון, כנסת. תעריכו את, את החסד, את הטוב, אתם רואים את הטוב הזה? ככה, אנחנו רוצים לחבר את הילדים לעולם הציורי הפנימי שלהם. מה עושה את ההבחנה בין מדמה לדמיונות? השכל. כמו אישה טובה בתור ביתה, יש שוטרת שיודעה טוב מאוד להגיד לבעלה, לא טוב, תעשה אחרת. הבית מדרש איפה שהתחלת ללכת, לא עושה לך טוב, אהובי. לכי, איך היא יודעת? היא יודעת. היחידה שמכירה את האיש ההוא, זה האישה. היחידה. אף אחד לא מכיר את, ה, את האדם חוץ מאשתו. היא יודעת, אז אותו דבר בישות שלנו. השכל הוא זה ש... יודע, נגיד, תירגע, אדוני, תתכנס פנימה, בסדר? קצת יותר פנימה. תעזוב, תעזוב את החיצוניות. איזה פנימה? השכל יודע. דבר אין להשכל עמו, השכל עומד. ובטהרתו מצד עצמו. מקום של השכל הבינה, מקום של טהרה או טומאה. מתי השכל הוא טמא? כלומר, חשיבה שלילית ותקוע, כשהוא לא מקבל הערה, מהמדמה. מדמה, מה הוא צריך לעשות? הבעל, הוא צריך להעיר את אשתו, להמתיק את הדינים שלה. כן? עכשיו, לפמיניסטיות שבתוך החדר, לא לדאוג. אה, אה, אין פמיניסטיה. אה, אה, לכל איש ולכל אישה יש אבא ואימא, הכל בסדר. כן? כל אדם צריך לעבוד על הקטע הזה. השכל עומד ובתארתו מצד עצמו. הוא צריך רק להיות מקושר עימנו. אנו צריכים להיות מוארים מאורו על ידי העסק התמידי בעסקי שכל. במושכלות של אמת. בתורה וחוכמה. אז למה אנחנו צריכים תורה? כדי לטהר את השכל, שהשכל יתמלא בתכנים של אמת, תכנים של חוכמה. פה. אבל הכוח הדמיוני הוא צריך טהרה והתעלות בכל פרק ופרק מפרקי הזמן. זה כמו חוזר בתשובה, כל הזמן. כל הזמן. הוא בא, הוא הולך ברחוב, הוא אומר, בואי פה, אל תלך לפה. אבל לא, לא מי אפשר? הצדיק הולך, מה אכפת לו? הוא כאילו... הוא כאילו... הוא, כן, לכן אין עודו מהתפילה של צדיק בן צדיק לצדיק בן רשע. כן, נאמר בין יצחק לבין רבקה. אבל במקום שחוזר בתשובה בן צדיק, גם הוא יכול לעמוד. איך זה מסתדר? זה מסתדר, כי זה מצד אחד צדיק בן צדיק. הוא בא, מה... הוא בא מהקו הישר, והוא ישר כמו הקו הישר, שאלה ישר מאיפה הוא בא. הכל בסדר, כאילו הוא נקי, כזה קו נקי. החוזר בתשובה, בגלל שהוא בא מרחוק יכול להגיע מאוד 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 קרוב. מצד אחד. את יודעת שהוא כל הזמן, זה כמו הדמיון והשכל, כן? הדמיון כל הזמן דורש אימוץ. אבל הכוח הדמיוני עוזר טהרה והתעלות בכל פרק, פרק, פרקי פרק, הזמן, כל הזמן. צריך אימוץ והרע, לכן אנחנו מתפללים כל הזמן. למיטה קום בחצות, קום בבוקר, זה תפילת הנץ. זה מתפלל, תפילת מנחה, עוד פעם, פתפילה, כן, עוד פעם תפילה, כן, ערבית, כל הזמן. כי אם לא, השכל, הדמיון הוא, אה, הוא אה, על <עד> כן. אנו צריכים לברכות ולהודעות ולתפילות, ביתי מזומנים כל הזמן ברכות. שבת מהברכות, כל הזמן מהברכות. ואשרי הניזהר בהם בכוונה הטובה. הוא מאיר את עצמו ואת העולם כולו, כן. כל הזמן צריך זה לא באמת כזה, זה לא ככה. אנחנו לא כל הזמן נהיה במאבק עם הדמיון. כי ברגע שאנחנו מתחברים לאיזה אחר של קדושה, הוא הרבה פחות מציף. הדמיון זה מסביא או רעב, מריב או שבע. ברגע שנותנים לו מזון של דמיון מקודש, כאילו של מדמה, אז הוא פחות מפריע, הוא פחות מציף, הוא פחות uh, קורץ. כן? יש, יש תיקונים, יש תיקונים. זה לא כמו שתיארתי עכשיו, זה ראי, נכון, מה שאמרת זה נכון, זאת אומרת אם כל הזמן צריך... ויש את התפילה, התפילה זה לא רק uh, מין סורמרה כזה, זה בעיקר עשה טוב, התפילה. זה כל הזמן לרומם את עולם הציורי. להתחבר, לרומם את הציורים הפנימיים. Yeah. יש, יש לפעמים תקופות של קטנות, שגם לזה יש הדרכות מסוימות. מישראל נתנו לנו הדרכות בזמן של קטנות, לקרוא סיפורים. להתכנס ב-400 של תורה, קצת ללמוד חוק לישראל, קצת ללמוד דברים קבועים כאלה, לא לאבד את זה, מה שנקרא, עד שחוזר הגדלות. לא, לא, לא לחשוש מזה, זה כמו גלים. אבל, אבל ברוך השם יש סייעתא דשמיא. יש עבודה שהיא עבודה אחרת מכל מה שאנחנו מתארים עכשיו, זה עבודת הכתר. עבודת הכתר זה בכלל, זה להיות במקום איפה שאין ניתוק בין אבא ואמא. אתה עובד ישר על שניהם. זה נקרא כל הזמן להיות בביטול אלא אין כל הזמן שיביתי השם נגדי תמין, כל הזמן, כל הזמן לנסות להיות כל הזמן באיזשהו ציור כזה, כן, זה אמור מקומרנה למשל, או, או הרבה, כל חכמי ישראל בעצם הזמינו אותנו, אה, להיות ב ב ב בנקודה הזאת, להיות כל הזמן בשיביתי השם נגדי תמין, כל הזמן להיות באין עוד מלבדו, כן, זה ציור, ציור אלוקי כזה. אבל זה אנשי מעלה ולא כל אחד. אז בינתיים אנחנו נמשיך לעבוד עם שתי המוחין שלנו, לשכלל אותם כל אחד לפי דרכו ולחבר ביניהם. אם הנה הפסקה הבאה... לא, הצדיקים הם באים יותר ממוח שמאל, הכוונה. צדיק זה לא קדוש. צדיק, הוא מסודר. הוא מסודר, הוא בנה. את העולם המסודר, הבנוי, כאילו, אתה מבין? הוא בנוי, תלפיות. אבל אין את הצד הזה של החזן במסיעת ישרים, החזן של הקדושה, כן? שזה כאילו לקדש את החול, פחות פחות הקטע שלו. ל? אז יש, אתה רואה? מה אתה שואל? לא הבנתי השאלה. מה אתה עושה לגדולי ישראל? אני לא יודע מה אתה שאלת, אבל מה שאני יכול להגיד שככל שאדם משכלל יותר את כוח המדמה שלו, הוא משפיע על כוח המדמה של כולם. אז גדולי ישראל, ככל שהם מתארים יותר את כוח המדמה, משכללים יותר את כוח המדמה, משפיע על הכל. זה קשור לשאלה? לא יודע. רציתי להגיד את זה פשוט. כן, כן, ציבורי צדיקים בטח משכלים את כוח המדמה. ילדים צריכים לשמוע רק ציבורי צדיקים, זה מה שהם צריכים לשמוע. שום דבר אחר. בואו תראו הפער בין, המתח בין השכל והמדמה. כן, זה בין האיש והאישה בבית. זה נקרא אורות הקודש א', ר', ל', ג', ושמונה קבצים ח', קמ', ד'. יש בינם שתי כוחות שעובדים בצורה אה, הפוכה, אם הבנתם נכון. אנחנו קצת סכיזופרנים, אנחנו עובדים עם שתי כוחות בצורה הפוכה. אנחנו, השכל שלנו עובד כל הזמן להיות שכל, והמדמה להיות סיור. אז תחליט, איך עושים? אז, אז אין דעת, אין דעת, אין מודעות, אין הפנמה של ערכים בלי שניהם. למשל, למה הדבר דומה? לפרסומת. רוצים למכור לך משהו, מה עושים לך? מראים לך איזה משהו חווייתי מצחיק כזה. והוא צוחק וזה, וזה נשבר וזה, ואז אתה אומר, אם אתה רוצה, תקנה את זה, נכון? עכשיו, תמיד זה משולב. למה זה משולב? כי אדם הוא ככה מפנים, זה בקליפה. אז בקדושה זה אותו דבר. אתה בעצם כל הזמן מפגיש את שני ההפכים האלה, ויש תסיסה, יש מלחמה. בתחילת תופעת החסידות, יש ממש מלחמות, אבל גם עד היום. יש, בסוף יש... מלחמות, ויש גם חיבורים מאוד מעניינים. עם ישראל הוא קבע לעצמו את העניין הזה של אחדות בין ההפכים, אז ככה שאצלנו הכל יותר עוצמתי. אז אני אומר ככה, המדע, המדע זה הדעת, המודעות. המדע בנוי על שני בסיסים, הבסיס הדמיוני, אבא, בסיס השכלי, אמא. וזה, אלה שני היסודות שהמדע מוחכב מהם עומדים הם בהרכבתם המסגית. במצב של תסיסה, לוחמים הם זה נגד זה. ותסיסתם מתחדשים על ענפי הרוח של האדם. למשל, יש לך חשיבה שנקראת חשיבה של בדיעבד. אז לכתחילה השכל אומר צריך לעשות ככה וככה. אבל בדיעבד עכשיו אתה רואה שהמציאות לא מאפשרת לך, אז אתה צריך לאלתר, צריך לחשוב מחוץ לקופסה, אתה רוצה לדמיין איזשהו מציאות, משהו אחר. אז זה דורש עזרה מה... מהמוח ימין שלך. מהדמיון, כי מה עושה דמיון? הוא שולח רחוק, זאת אומרת, הוא רואה דברים שהשכל לא רואה. השכל אומר, כן, לא. כן, שכמו 1-0, 1-0, 1-0. הוא לא, אין לו פרספקטיבה של מדמה. אז, אז אתה רואה ש, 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 שזה עובד ככה, שלפעמים אתה צריך לעשות אה, אה, ש, אה, איזונים בין שניהם. והפער הזה מייצר בסוף אינטגרציה. כן, זה מה שאנחנו עושים כשאנחנו מטפלים. אנחנו כאילו, אנחנו פוגשים את המטופל שלנו, אז אנחנו מנסים להבין, רגע, פה זה תבניות חשיבה שלו, פה זה הציורים. אז אתה אומר, תסגור עיניים, או מה אתה רואה, מה אתה מרגיש, קופץ לו ספקות. זה לא יעבוד אצלי, בטוח שזה לא יעבוד, אני ארעין דפוק, אני... אז אתה רואה, אתה רואה שבקיצור, שתי החלקים הם עובדים ביחד כל הזמן. נטייה עליונה לצד השכל מחלשת היא את הדמיון. כן, אדם שהוא כולו שכל, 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 הרבה פעמים חברים שחוזרים בתשובה והם נכנסים לתוך הישיבה, באו מהעולם הגדול, מרגישים כאילו מה, כאילו אין לי, אין לי פעם יותר אש כזה בדמיון, כזה, תהיו כמו עובדי עבודה זרה, יתירה, צועק, כמו אינדיאני כזה, פתאום גמר, כאילו מה הגמר עכשיו, כאילו, הכל כזה, או, כזה, קטן כזה, אל תפחד, זה חובה. אתה נכנס לתוך עולם של שכל טהור, זו תקופה כדי אחרי זה לכוון את הכוחות הציוריים למקום הרבה יותר בונה, פחות הורס, פחות בלאגן, פחות כל מה שהיה, אתה זוכר בחיים הקודמים. ממילא מזג המדע מתקלקל, והנטייה לצד הדמיון מטשטשת מת, את השכל, ולקויים מיוחדים מתגלים במערכת ההכרה המדעית. הפעוט המדעית באה מהמזג ההגון בין דמיון ושכל, כלומר בין אישה, איש ואישה. איש ואישה זה, זה נוגה וזה מדהים, זה שני עולמות, כל אחד בא מפלנטה אחרת. והם צריכים לא רק לתקשר, הם צריכים לחיות בהרמוניה ביחד, איך, איך הם עושים? כל אחד בא, אז לא לדאוג, לכל אחד יש מקום אם, מקום אב, מקום זכי, מקום נגבי. ובעצם, מה, מה עושה התזוגיות שלי עם אשתי? עד כמה אני חיברתי בין החלקים. אם לי יש חיבור בין החלקים, אז אני אדע להתחבר אליה. אם אין חיבור בין החלקים, אז אני אמשוך לכיוון שלי, והיא תמשוך אז לכיוון שלה, כי תרגיש סכנה. ושבירה, כן, אש-אש. אז לא, לא איש-אישה, יוד-קה, יש עוד יוד שמופיע לאיש, יש ה' לא, לאישה, ואז השכינה ביניהם. אז זה, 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 זה מאוד חשוב, הדבר הזה, להבין שהפער הזה הוא מדהים. כי זה כמו, תחשבו שיש מוזיקה ושירה. המילים של השירה זה הצד שמאל. הניגום זה הצד ימין. אז יש פה משמעות, שיש מילים עם משמעויות, דברים מאוד עמוקים. אתה אומר, יואו, איך לא חשבתי על זה, זה, זה יפה, זה משחק מילים. ו... אתה נידע מה, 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 כן, ה, המלחין הזה. וה, וה, והמוזיקה היא בדיוק מלווה את, ה, את המשמעות. ו... מה, זה, מה, זה, מה, זה, מה זה היופי הזה? מה זה הדבר הזה? זה זוגיות תוך נפשית, יש חיבור בין מקום שהוא מקום חושב מקום, מקום, מקום חווייתי, כן? טוב, יש עוד פסקה, שזה מעניין, בפסקה הבאה, היא, היא מובאה בדיוק אחרי שמונה קבצים, והיא מופיעה פעמיים, זו הפסקה היחידה שאני מכיר שמופיעה באורות הקודש א', ואורות הקודש ג', כן? <laughs> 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 כנראה שלא לא, לא יודע, לא יודע למה. אז כשאדם לומד פנימיות, כן, זה נותן לנו פשוט עוד המחשה, כן, מה זה ללמוד פנימיות? מה אתה עושה כשאתה לומד פנימיות? לוקח את השכל החושב שלך, ומעל אותו בתוכן סיורי. איזה יופי זה. בשפה של מה שכתוב בספר <אח> היצירה, מיוחס לאברהם אבינו, זה נקרא אבן בחוכמה. אבן בחוכמה. לוקח את המקום, המקום החושב שלך, ומתמלא בתורת האמת, חוכמת האמת. כן? שהוא בא, כל התורה הזאת של תורת האמת, היא נכתבה ברוח הקודש. כן? זה לא עושה חיל של אחד שישר אמר, טוב, נגיד להם ככה, נגיד להם ככה, נעשה ככה. <laughs> אלא זה, <laughs> זה צינור שנפתח, ואתה רואה, כל ה... כל מה שנכתב עד אור החיים, עד... זה הכל היה ברוח הקודש. כן? כל הכתבים הקדושים שאנחנו זוכים ללמוד אותם. אז הוא אומר ככה, חוכמת האמת, שהיא באה מהתגלות רוח הקודש. היא מבארת את כל ההערות, העולמים כולם, מצד התואר השכלי, שהדמיון יש לו רק קצת אחיזה בהם. אז מה עושה השכל עכשיו? הוא מתחיל להכניס אור במבנה, כן? אז זה מאוד חשוב, זוגות, ללמוד ביחד תורה, כן? אבל סלונים, למשל, או רבי נחמה, לא יודע, או רב קוק, זה מאוד דברים שמאירים, כן? מאירי פנים, לא ללמוד גמרא בעיון עכשיו עם תוספות, כן? הם דברים שמאירים מכניסים למה, כי מה עושה השכל פתאום? הוא מתמלא באור. מתוך כך חולשה גופנית עלולה אי לבוא אחרי השתקעות גדולה בהופעות העליונות, ואין לזה תקנה כי אם נשאת כל העולם הדמיוני אל רוממות השכלית. אז מה שקורה, לכן הרב קוק כותב, הרב צבי יהודה כותב, שלא טוב שאישה תלמד יותר מדי תורה. זה מחליש את כוחות הגוף, כן? מחליש את כוחות הגוף. ו... אז מה צריך לעשות עכשיו? צריך עכשיו ללכת עם העולם הציורי ולהתרומם אל התוכן השכלי. בעבודת המידות, למשל, לחיות שם. למשל, אתה לומד משהו, תעשה. אתה לומד, למשל, את ליקוד הלכות, של רבי נתן. אתה לומד את החשיבות של איזה מצווה מסוימת. אז תעשה את המצווה, עכשיו תקיים את המצווה, יותר בהידור. למה? כי כשאתה עושה אותה מה אתה עושה, אתה מייצר מצע, כן? זה, זה מקום איפה שהשכל המקודש הזה יכול לחול. אז נקרא שוב את המשפט. מתוך כך, חולשה גופנית עלולה היא לבוא אחרי השתקעות גדולה בהופעות עליונות, ואין לזה תקנה, כי אם את כל העולם הדמיוני אל רוממות השכלית. למדת משהו, תדע לך, כל המציאות שלך הולכת להשתנות. הציורים הפנימיים שלך הולכים להשתכלל. אתה הולך בעצם להיות אדם אחר. למה? כי למדת קודש. ما, מה עושה ש... אדם שהוא לומד קודש? הוא מהפך את האישיות שלו. זה לא שהוא משאיר את השכל שלו שם הגבוה והוא חוזר לסל... ל... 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 לרמה איפה שהוא היה. אלא, אלא הוא... אני מוכרח להשתנות, זה לא כי מישהו אמר לא להשתנות. פשוט כל העולם הציורי פתאום מתעלה, כן? אתה לומד על המקדש עכשיו, עוד מעט, י"ז בתמוז, תשע באב. אתה לומד על המקדש. זאת אומרת, אתה מתמלא בציורים של מקדש. זאת אומרת, אתה חי את המקדש. עכשיו, וזה בא מצד עבודה קדושה של עירה פנימית, מקור החוכמה. מעלה את החוכמה הטיטאה לרומה של החוכמה, היא למה זה החוכמה הטיטאה? חוכמה הטיטאה זה עמידות, זה, זה עבודת... אתה אתה אדם אמת למקום של ציורים עליונים. אתה פתאום, כל, כל האישות שלך הופכת להיות שייכת לציורים העליונים האלה, כן? כל מה שאתה לומד, תפתח כל ספר. אגב, אנחנו לומדים ביחד עכשיו דבר הרב קוק. הרב קוק הוא די מובן, אתה, אתה פותח בעצמך ספרים, אתה קורא, לפעמים אתה לא מבין, תשים צהוב, ועוד שע, עשר שנים תראה שאתה מבין, זאת אומרת, זה לא בלתי מובן, זה, בסך הכל זה מובן, כן? אבל זה, זה, זה טוב לקרוא, כי זה, זה בעצם מכניס אותך לתוך, לתוך אה, עולמו הפנימי של הרב קוק. כאילו, איפה הוא היה מונח, באיזה ציורים הוא היה חי, באיפה... זה, זה שם אתה מוזמן להיכנס, אתה מוזמן אתה לחיות בתוך העולם, העולם הפנימי הזה, כן? המשוכלל הזה. מעלה את החוכמה תיטע לרומה של החוכמה אליה, ואז לא דע שחולשה גופנית אינה באה על ידי התגברות השכלית. אלא זרימי גבורה גדולים, ממלאים, מתגברים ועולים. אתה מרגיש כוחות של אריה. אתם זוכרים, דיברנו על אדם, חוזר בתשובה, מגיע לישיבה, פתאום נחלש קצת. כן, חילך לאורייתא. אין כוח. אני נהייתי אדם חלש כזה, תלמיד חכום כזה. אני רוצה, איפה, איפה הייתי שמח, אדם תוסס. ולאט לאט. לאט. בגלל שהוא מרימים את כל האישות שלו למקום האחר, אז הוא, הוא רואה ש, שגם כוחות החיים, כן, נמצאים שם. כוחות הרצון, גמרות גדולה, השתקעות השכלית הטהורה, מופעה באור של רוח הקודש. הוא בעצמו הופך להיות מקור לספירת הכתר, כן, לספירת החוכמה. הוא כאילו הופך להיות משכן לה, להערות העליונות. אז, אז אנחנו רואים שהשכל והדמיון הם, הם במין... מאבק סמוי גלוי כזה, אבל בסוף זה לא מאבק, זה השלמה, זה אינטגרציה. אי אפשר שאדם יגיד, אני רציונליסט, תעזוב אותי, אני את כל הדברים, לא מבין כלום, תן לי רמב"ם, אין אין, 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 אין. השני, הוא אומר, אני לא יכול הלכה, לא, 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 לא יכול הלכה, לא אין, אין, אין לי אפשרות, אין לי, לא, רק תן לי, רק... זה, זה, לא, זה לא נכון, וזה לא נכון. אדם צריך לסדר את היום שלו, את הלימוד שלו, את החיים שלו בכלל. אם לפעמים השתקעות בתכנים שכליים, לפעמים לדברים חווייתיים, כן? יש לאה ורחל. שני מלכויות יש בישראל, לאה ודאה. דור דאה, דור מדבר, למשל, לאה. כן. דור באי הארץ, רחל. רחל זה חוויה, זה ארץ ישראל. זה אי אפשר זה בלי זה, אי אפשר זה בלי זה. כן? האם בחורי ישיבות צריכים להתגייס לצבא החרדי? צריך... איזה רעש, איזה בלאגן, איזה... מה זה, הכל פוליטיקות, מה זה? מה, בשביל מה? תן, תן לבן אדם, הוא יראה שהתורה שלו מביאה אותו לתורת רחל, אז ממילא זה יבוא. טבעי זה יבוא. אם אדם, הוא, הוא מתחבר לזרחה הפוליטית הזאת, אז זה כי, כי אנחנו שותפים לזה, מי שרוצה לפלג. אבל, אבל באמת, באמת, הגיוני שאדם שלומד תורה, באיזשהו שלב הוא מרגיש צורך. עם עם הצבא גם, יעשו מאמץ כדי שהכל יהיה בתנאים כאלה, שאפשר שאדם יישאר ירא שמיים והכל. כלומר, אני אומר, לא להיכנס לדיונים האלה, כמובן, אבל, אבל להבין שזה בדיוק יושב על הנקודה הזאת, כאילו, שיש אנשי ארץ ישראל, אנשי שכל של תורה, והתנגשות. למה התנגשות? איך אפשר זה בלי זה, ואיך אפשר זה בלי זה, צריך כמובן השלמה, וכמובן שהשלמה הזאת היא, היא צירי לידה של, של הגאולה. אבל זה באמת לחבר בין האיש והאישה, בין אבא ואמא, ובעיקר בין אבא ואמא בתוך הנפש שלך. גברים שלך הם לא תקשרו כל כך, לא אהבו כל כך, לא ידעו לא כל כך. זה וגם התגרשו בכלל, ו, וכל מיני כאלה. הכל בסדר, לא הכל לא, לא בסדר, אבל הכל בסדר, אתה, הכל בר תיקון הכוונה. אתה יכול בעבודה העצמית שלך לבנות עולם יותר אינטגרטיבי, יותר מחובר בין החלקים, עוד פעם, הנשיים והגבריים שבתוך אחד. כי שני הזנים האלה הם מוזמנים בסוף לחיות בהרמוניה, ולא לא רק זה, אלא שכינה ביניהם. והשכינה, היא תלויה בחיבור בין שתי הנטיות ההפוכות הפוח, שיש בתוך הנפש האדם, כן? לחבר ביניהם. בסדר? כשאדם חוזר בתשובה, שהוא לא למד מעץ הדעת. כן, זאת אומרת, אמרנו שאדם הוא צריך בסוף, בדואר הזה בעיקר הרבה ללמוד מתורת הסוד, דברים פנימיים. והרבה פעמים אדם שהוא לומד רק עץ uh, הדעת טובה, זאת אומרת, תורה שהיא דעת. שהיא תורת הפשט יותר, אז, היא, אז הוא עלול באמת לה, להתעייף יותר. אמרנו שמה שצריך זה ללמוד תורת הפשט מרב שלא מכיר תורת הסוד. <away> כן, זה השפיע על המדמה שלו. ברגע שהרב שמלמד את ההלכה אפילו, את הגמרא, הוא בא מהסוד, אז זה כבר, זה כבר, זה כבר, זה כבר יופיע אצלו. לא יודע מה זה מקובל, לי כי קשה לי לחלק ציונים, אבל, אבל חשוב שהוא יהיה שגם שואב את כוחו ממהלכים פנימיים, זאת אומרת שהוא לא, לא, לא בקיצור, הוא לא לקח, טוב, אנחנו כולנו יודעים ש, שרוב האנשים שלומדים תורה הם לא כאלה, אבל נגדיר את זה ככה, שלא לוקח את התורה כתרגיל במתמטיקה, כאילו, כמשהו שכלי קר. ברור שאתה לומד גמרא, הקדוש ברוך הוא לומד גמרא מולך. זה, זה עבודת השם ללמוד גמרא. זה לא איזה מין <אז> עלולים <אז> אינטלקטואליים כאלה. <אז> רק סיפורי צדיקים, אני בעד. מי שחוזר בתשובה, שילמד הרבה הרבה סיפורי צדיקים. זה להשתזף, קודם כל תשתזף, אחרי זה תתחיל לאכול בריא. טוב. <laughs> ברוכים תהיו.